נכון, ראינו את זה בכיכר הטיאננמן גם בכותב. זה איש מתאמן בקליגרפיה. כל החיים שלהם כתוב. והנה עוד מתאמן בקליגרפיה, ובוא נראה מה הוא כותב. יוסי. יוסי. שכחת למה. מצד אחד. פשלן, הנה פשלן. עכשיו מזיזה את הרגליים, מזיזה כמה תמימות. זהו, היום אנחנו הולכים לראות את הבודה השוכב הכי גדול בסין, איפשהו כאן בקצה הפארק הזה, ובינתיים נהנים ממראות הבוקר. השמש עדיין מתחבאת מאחורי העננים, אבל היום כבר לא יורד כנראה גשם. והמקומיים עושים גם התעמלות אחרת. הנה, ככה. הגענו למצודה. אבל הנה אנחנו. ושוב, במקום שהכי פחות צפוי, יורד גשם, למרות שכבר עברנו הרבה קילומטרים לכיוון מדבר גובי. אבל ככה זה. השטח הזה הוא שטח הריגה, וכאן על הגג יושבים הקשתים, וכל מי שרוצה לפרוץ לתוך המצודה, הם לוקדים אותו כאן בשטח ההריגה. הייתה כאן גם פעם, חוץ מתקופת מינג, למצודה מתקופת שושלת האן, אבל לא שרד ממנה כלום. והנה אנחנו הולכים במנהרה הנכנסת. מה שמגיע לנו זאתי היציאה מערבה מהמצודה. כאן אנחנו מסתכלים מערבה אל העין. מכאן הגלו את האנשים החוצה מסין. תראו את הקשר. אברהם, מפה אתה יכול גם אז זה ההתחלה של החומה הגדולה, או לפחות החלק הכי מזרחי שנשאר עכשיו. לא גבוה, לפחות כמו שזה נראה מכאן. וכאן בקצה אפשר לראות מגדל שמירה. הנה, כאן. אז זהו, אנחנו הולכים ללכת על החומה. אז זהו, זאתי כל החצר הפנימית במגדלי המגדלים, ומכאן אפשר להשקיף החוצה מצד אחד לכיוון מזרח לעיר, שהיא בעצם כיור אחד גדול עם כל הבתי זיקוק וקומפלקסים מכוערים של בנייני מגורים, ומצד שני לכיוון דרום אנחנו בעצם מסתכלים סליחה, כבר להתחלת הריק הגדול. אז זהו, זה ככה נראית ההתחלה של החומה הגדולה, ושם ההרים הרחוקים
הערים הרחוקים זה ערי צ'יליאן, הערים שמהם באנו ולרגליהם נסענו כל הדרך עד לכאן. אז הנה אנחנו בחומה. והפעם החומה נראית כמו חומה, ולא כמו הצילומים הקודמים, שהיא נראתה כמו חומה. זהו, ותכף נגיע אל מרגלותיה. מרים, אסור לצלם. זהו, הולכים פה ומגיעים בסוף לשם. זהו, אז אנחנו בדרך למעלה, לחומה.